בואו נראה איפה נתקוף. הוא נורא עבר אליי, לידי איזה 2 מטר. הוא דפוק. יאללה, אני אנסה לתקוף את מאחורי הבסיס B. זה אחלה מטרה. רק חבל שהשלב הזה בכלל לא על השתלטות, הוא על השתלטות של שדה תעופה. זה לא נותן כלום, לא עוזר לקבוצה לנצח שמחסלים כמה טנקים. עזור אותי! איך תתרכז בנו? מה אכפת לך שאני חסל? אין סון. אני אנסה לעשות עוד סיבוב לפני שהוא מוריד אותי. לא נראה לי שאני אספיק. בא עוד אחד, נעזור לו. טוב, אני לא אספיק. הדרך היחידה שלי לצאת מזה משהו, לרד למטה ולפוצץ את עצמי איתו. זה עבד לי פעם אחת, אבל לא יודע אם זה יעבוד עכשיו. צריך להיות ממש נמוך. לא, זה לא קרה. טוב, בוא ניקח מפציץ אחר. ניקח את זה. זה מה שאני אומר במטוס הזה, שהוא גם דייבר. זאת אומרת, אפשר לרדת 90 מעלות למטה ועדיין המטרה תהיה מאופסת. לא נשאר הרבה מטרות לחיסול, אני אלך מאחורי A. יש שם בעצם הערימה האחרונה שנשארה. טוב שאני אספיק להגיע לשם לפני שיחסלו את כולם שם. אז בעצם אין לי מה לעשות בשלב הזה ולעזור להשתלט על בסיסים. די התאבדותי לעשות את זה בלי פייטר. כן, אבל עדיף שהקבוצה תנצח, אז לא אכפת לי לשלם קצת. האם אני אצליח להגיע לקבוצה הזאת לפני שיהרגו אותי? נראה לי שכן, לפחות סיבוב אחד אני אספיק. הייתי צריך ללחוץ על ג'יי עוד כבר כשסיימתי לזרוק את הפצצות, זה היה ברור שזה מה שיקרה. בואו ניקח את הג'ול הזה, יש לו רק פצצה אחת.
יכול להיות וכדאי. בוא ניקח אותו. עם הג'ול אני מסוגל לעשות יותר, אבל פצצה אחת זה לא מספיק. מה, אני אלך לפיל בוקס הזה? בטעות. אוי, יש לי תותחים במטוס הזה, זה מטוס חדש, רק קניתי אותו. לא קניון. מפתיע. לא יודע. לא ידעתי. זאת אומרת שאני יכול להילחם ב... על הדרך להוריד גם כמה מטוסים. בוא נראה אם נספיק. קודם כל, מטרה זה לזרוק את הפצצה, ואחר זה שאני אזרוק את הפצצה, בעצם יכול לעשות מה שאני רוצה. תשובה אליי. לא. בעצם מה שאני יכול לעשות עם המטוס הזה, שהוא גם דייבר, זאת אומרת הוא יכול לצלול. אז אני מחכה שהמטוס יגיע בדיוק מעל הפיל בוקס, ואז אני יורד אנכית, ואז אני יכול גם לראות את הפיל בוקס מדויק. ברגע שהחרטום יגיע לפיל בוקס אני ארד 90 מעלות למטה. עכשיו אז אני ממש יכול להסתכל ולמצוא את הפיל בוקס ולזרוק את הפצצה. עכשיו הוא קלט אותי. קודם כדאי לי... ושלא יבוא עוד איזה אחד שיעזור לו. אני אחסל אותו, אני מסתובב במהירות עם הקוננס האלה, התותחים שיש לי, זה לא צריך להיות קשה. הנה הוא כבר בורח. לא, לא. חוסל. אין, זה מטוס קטלני, לא ידעתי. איפה השני שירה עליי עכשיו? אבל הוא איבד מהירות ונפל. לא יודע. הרגתי את הפילבוקס? שמתי לב. הנה זה היה כזה. בוא נראה אם אני אצליח להרוג אותו. קריטיקל איץ. לא יודע מה זה אומר. הוא עדיין אף. זה לא טוב, למה אני לא משתלט על המטוס כל כך טוב עכשיו. אין לו מנוע, הוא הולך להתעסק. והרגתי עוד אחד. ויש לי פצצה. עכשיו איפה הבסיס שלהם? שם הטנקים. הרגתי את הפיל בוקס. לא שמתי לב. נראה לי שכן. לא, הנה הוא עדיין פה. זה להרוג את הפיל בוקס הזה. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. טוב. אפשר רק להרוג את הפיל בוקס. אם אני אצליח. מטוס חייב להסתובב קצת. אופי. זרקתי בזמן את הפצצה. האם פגעתי? נראה לי שלא. כן. בדיוק במאית השנייה האחרונה זרקתי אותה. טוב, זה גם מטוס חדש שעכשיו רק קניתי, אבל גם שיחקתי משחק אחד והספקתי לקבל את ה-5 פצצות 250 קילוגרם. זה כאילו... נשאר עוד 4 טנקים. כולם נמצאים בבסיס שלהם. אנחנו מנצחים. אם אני אחסל אותם, נראה לי ניצחנו. או שבעצם לא, זה...
בעצם לא, רק אם משתלטים על הבסיס. הנקודות הן על ההשתלטות על הבסיס. בוא נראה אם אני אצליח לחסל את כל הארבע טנקים שנשארו בסיבוב אחד, כאילו בלי טעינה. בוא נראה. בוא נראה לי, ההוא כבר מנסה להשתלט והוא יפריע לי, אני אזרוק קצת ואני אפגע בו. ה-16, אף אחד לא נמצא שם להפריע לו, בטח הוא הולך לנחות. שזה טוב, אבל... תנו לי להוריד את ה... לא, יש שם מישהו שמפריע לו. הוא לא הולך לנחות. בכל מקרה אני אנסה להוריד את הטנקים. נראה לי הם עומדים במקום ככה שזה אמור להיות יותר קל. לא, מישהו כבר עשה את זה במקומי, הוא השאיר לי רק טנק אחד. אז יאללה, בוא נהיה הפינאלה, נזרוק עליו את כל הפצצות. 5 פצצות על טנק אחד. בזבוז אבל. אחלה פיצוץ. פצפצתי! אני לא מאמין. איך זה יכול להיות? What the fuck? הוא עוד אומר לי גודית. מה, הוא דפוק? והספיטר הזה עכשיו הוא רודף אחריי. בוא נראה אם אני יכול להסתובב אליו לפני שהוא מגיע. וואו, איזה מטוס איך הוא מסתובב מהר? אבל אין לו. איזה באסה, מה? 5 פצצות על טנק ולא הרגתי אותו. בוא נו, פירק לי את כל המטוס ועדיין הוא מת. טוב, בוא נראה. הצפי שלי להרבה כסף, אבל בוא נראה. אחלה, כמעט 30,000 נקודות, מעולה. בוא נקנה את הטורנט. זה לא מעניין אותי, כאילו 250 שאני משתמש בהם זה הכי טוב שאני יכול לקבל שם. זה פצצות 500 קילוגרם. אני לא מקבלים הרבה נקודות על פיצוץ של בסיסים. 500 קילוגרם זה רק בשביל הפגזות של בסיסים. סבבה, טוב.